שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על השכל האנושי. השכל, על ההיגיון האנושי, על הלוגיקה. והשאלה נשאלת היא, האם הלוגיקה האנושית, האם היא אובייקטיבית, כן או לא? וכמובן שכבר הסברנו הרבה פלומות פעמים שהלוגיקה היא לא בהכרח אובייקטיבית, היא סובייקטיבית, היא לפי התפיסה של האדם עצמו. אבל הפעם אני רוצה לתת נקודה מעניינת להתבוננות, האם באמת השכל שלנו הוא כלי שבאמת אפשר באמצעותו לברר את האמת, כן או לא. ולכאורה, כלפי חוץ, ההיגיון אומר שכן, הרי מה בעצם השכל עושה? מה בעצם כל הרעיון של השכל לברר את האמת? ואם כן, השכל של האדם בעצם הוא אמור להיות כלי שאיתו אפשר לברר את האמת. אבל אם האדם מתבונן טוב בעניין הזה, יש פה דבר מאוד מפליא. והוא, שכל האנשים בעולם שלנו, כולם בעצם יש להם את אותו מנגנון שכלי. ואף על פי כן, אין אפילו דבר אחד בעולם שכולם מסכימים עליו. או במילים אחרות, אין אפילו דבר אחד בעולם שאפשר להגיע למוחלטות לגביו באמצעות השכל. זאת אומרת, גם אם נאמר שכל האנשים בעולם מסכימים על משהו מסוים, נגיד שיש עולם, לדוגמה, שגם על זה לא כולם מסכימים, אבל גם אם נאמר שכל האנשים מסכימים על דבר מסוים, עדיין בשכל האנושי יהיה אפשר לחשוב על ההפך של אותו הדבר. וזה בעצם אומר, זה בעצם נותן קו חשיבה שמסביר למה השכל האנושי הוא לא כלי לבירור האמת. ואני אסביר. האמת, אינטואיטיבית, מה שהאדם מבין, שהאמת היא אחת. מה זאת אומרת האמת היא אחת? מה זה נקרא אמת? אמת פירושו המציאות כפי מה שהיא, והאמת היא אחת. לא ניכנס עכשיו לנושא האם יש כמה אמת, יש אמת אחת, אבל בואו נצא מנקודת הנחה שהאמת היא אחת. ואם אנחנו בעצם מניחים שהשכל האנושי הוא אכן כלי חכם שמשקף את האמת, שבאמצעותו אמורים להתקרב אל האמת, הדבר הזה היה אמור לגרום לכך שכל בני האדם בעולם יסכימו על הכל. כי אם לכולם יש את אותו מנגנון שכלי, עכשיו זה נכון שיש אנשים שמשתמשים יותר בשכל ואנשים שמשתמשים פחות בשכל, אבל מאחר שלכל בני האדם בעולם יש את אותו מנגנון שכלי, אז אם באמת המנגנון השכלי הזה היה כל כך מדויק וחכם, אז כולם היו מסכימים על הכל. אבל מאחר שאנחנו רואים שכל בני האדם בעולם שיש להם שכל לא מסכימים על שום דבר, וכאשר אני אומר לא מסכימים, הכוונה היא שאפילו אדם אחד, לא הכוונה, לא רק שלא, שאף אחד מסכים עם אף אחד על שום דבר, אלא שאפילו האדם עצמו לא מסוגל להגיע למוחלטות כלשהי בשכל שלו, כי כל הדבר שהוא יחשוב עליו, הוא תמיד יכול להגיד, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, אפילו ברמה התיאורטית. כל טיעון לוגי שלא יהיה, תמיד אפשר להגיד, רגע, אולי ההפך של זה נכון, אולי ההפך של זה נכון. זאת אומרת, השכל הוא כלי שאי אפשר באמצעותו להגיע לאמת אחת מחויבת. וזה בעצם הנקודה למחשבה לגבי השכל ככלי לבירור האמת. אם השכל היה כל כך טוב, כולם היו מסכימים על הכל. עכשיו, מה קורה? אני בעצם אמרתי שלכולם יש שכל, ועובדה שלא מגיעים להסכמות. ואז יבואו וישאלו, רגע, מה זאת אומרת? אבל הם משוגעים לדוגמה, אין שכל, להם אין שכל. והאמת האמיתית צריכה להיאמר. האמת היא שהשכל של המשוגע והשכל של האדם החכם הוא בדיוק אותו שכל. ולא רק שזה בדיוק אותו שכל, אלא שהמשוגע והחכם, שניהם מצד האמת, שניהם משתמשים בשכל שלהם באותה מידה. זאת אומרת, יכול הבן אדם לומר, תקשיב, השכל יכול להגיע לאמת, אבל צריך להשתמש בו יותר ויותר ויותר. אבל אני אומר שמצד האמת, גם משוגע וגם החכם, שניהם משתמשים בשכל שלהם באותו מידה. עכשיו, מה זאת אומרת? אבל הנה אנחנו משתמשים בשכל, ואנחנו מבינים שההוא המשוגע הוא טועה. אבל זה לא נכון. המשוגע מהצד שלו, הוא חושב שהחכמים טועים. והחכמים חושבים שהמשוגע טועה. ומי צודק? אי אפשר לדעת מי צודק. שניהם צודקים. מבחינה אובייקטיבית, אין שום הוכחה שזה שכולם אומרים שמישהו טועה, שהוא טועה. מי אמר שהוא טועה? זאת אומרת, מה שאני בעצם בא לומר,
שכל המנגנונים השכליים בעולם עובדים תמיד ב-100%. כל בני האדם בעולם משתמשים בשכל שלהם. גם המשוגע שהוא משוגע, גם הוא משתמש בשכל שלו. אבל אף על פי כן הוא חושב אחרת מכולם. וזה בעצם אומר, ובעצם הנקודה הפנימית פה שצריך להתבונן בה, זה האם באמת השכל, תפיסת השכל, האם היא באמת משקפת את האמת המוחלטת האחת? כי יש לנו הרבה מנגנונים שכליים, שקודם כל אין שום הסכמה ביניהם, אין הסכמה מוחלטת ביניהם, ואם השכל היה מדויק, אז הוא היה חייב להביא את אותה תוצאה, לאותו שאלה כולם היו אמורים לתת את אותה תשובה. ובנוסף לכל זה, אם השכל היה כל כך מדויק, אז גם האדם עצמו ביחס לעצמו, היה מסוגל להגיע למסקנה מחויבת עם השכל. אבל, כפי שאמרנו, כל הסקה לוגית תמיד יכול להיות לה הפך. וזה בעצם אומר שהשכל הוא לא מנגנון מדויק. למה? כי אי אפשר באמצעותו להגיע לשום דבר מחויב. כי כל דבר אתה יכול לשאול אולי הפוך, אולי הפוך, אולי הפוך. ומה שאמרתי עכשיו זה בעצם קו נקודה להתבוננות, האם השכל של האדם הוא תופס את האמת כפי מה שהיא, כן או לא. ועכשיו אנחנו נאמר, עכשיו אני אמר דבר הפוך. מאוד יכול להיות שאין אמת אחת. וכאשר אני אומר אין אמת אחת, אני לא מתכוון לומר שאי אפשר לגלות את האמת האובייקטיבית, אני מביא עכשיו תיאוריה חדשה. תיאוריה שאומרת שיש יותר מאמת אובייקטיבית אחת. זאת אומרת שהאמת האובייקטיבית היא לא אחת, יכולה להיות אפשרות, למרות שהאדם מבין שאמת זה אחד, כי השקר הוא הרבה, ואמת היא אחת. כי אם אתה אומר שיש כמה אמת, אז זה כבר לא אמת, זה כבר רגע, אז מה האמת? זה או זה, מה האמת? אבל אני אומר שגם התפיסה שאומרת שיש רק אמת אובייקטיבית אחת, שהמציאות בזמן נתון יכולה להיות רק בצורה אחת מבחינה אובייקטיבית, גם התפיסה הזאת היא רק בשכל. אבל מאוד יכול להיות שמבחינה אובייקטיבית, עכשיו אנחנו עוד פעם משתמשים בשכל, בהגדרה של השכל, היא מאוד יכולה להיות שמבחינה אובייקטיבית יש יותר מאמת אובייקטיבית אחת. יש יותר מישות אחת שקיומה מחויב, כי מחויב המציאות זה דבר אחד. למה דבר אחד? כי אם יש יותר ממחויב אחד, אז הוא כבר לא מחויב, כי כל דבר יש לו הפך שונה ממנו. כמה מהויות יש למציאות? מהות אחת. אבל הדבר הזה הוא דבר שמבינים אותו בשכל. אבל מאוד יכול להיות שמבחינה אובייקטיבית יש יותר ממהות אחת למציאות. שיש יותר מסיבה ראשונה אחת. היא גם הסיבה הראשונה, אבל גם יש כמה מקבילות אחת לשנייה. לא אחת לפני השנייה, אלא אחת ליד השנייה. זה כמו לומר שיש כמה אלוהים מקבילים אחד לשני. לא אחד לפני השני. אחד ליד השני. מאוד יכול להיות שיש כמה מהויות שונות למציאות, כמה מחויבים, כמה אמיתות שונות, למרות שזה דגוני, כי אם זה אמת, זה אמור להיות השורש, המהות. יש, אם נאמר לדוגמה שיש כמה אלוהים שונים, מה נשאל? מי ברא אותם? אם נאמר שיש כמה מהויות שונות, מה נשאל? מה המהות שלהם? אם נאמר שיש כמה סיבות ראשונות, מה נשאל? מה הסיבה שלהם? תמיד נחפש את האחדות. אבל אף על פי כן, חיפוש האחדות הוא חיפוש שכלי. ומבחינה אובייקטיבית צריך לדעת שקיימת, אני כבר אגיד את האמת, מצד האמת קיימת פרספקטיבה שבה יש יותר ממהות אחת. יותר מסיבה ראשונה אחת, שזה לא הגיוני. מה זאת אומרת? אם זה ראשון וזה מניע את כל הסיבות, אז זה אחד. אז איך אתה אומר שיש יותר, שזה סיבה ראשונה ויש יותר מאחד, יש יותר מחויב במציאות אחד, שיש יותר ממהות אחת, שיש יותר מאלוהים אחד, שיש יותר מאמת אחת? מה שאני בעצם בא לומר, שיש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת אומרת, השכל הוא מנגנון דפוק. למה הוא מנגנון דפוק? כי עובדה שעם אותו שכל, כל אחד מגיע למסקנה אחרת. ואי אפשר למצוא את מחויב המציאות בשום דרך באמצעות השכל. אבל קיימת פרספקטיבה נוספת שאומרת, שיש אינסוף מחויב המציאות, שיש אינסוף אמת אובייקטיבית, שיש אינסוף אלוהים, שיש אינסוף מהות, אינסוף אמת אובייקטיבית, אינסוף. ואז בעצם זה אומר
שהשכל של האדם הוא, כולל השיגעונות בבית המשוגעים, כולל כל הדעות השונות, הוא השכל האמיתי ביותר. שזה בעצם אומר שאין שכל לא אמיתי, כי אם יש אין סוף אפשרויות וכולם אמת, באותה מידה, מבחינה אובייקטיבית כולם אמת באותו מידה, למנה זה אומר שלא יכול להיות שכל שהוא לא נכון, כי כל השכלים נכונים. ולכן מה שאני בא לומר, שזה שכל השכלים לא מסכימים אחד עם השני, זה לא הוכחה לכך שהשכל הוא לא משקף את האמת, האחת. כי מאוד יכול להיות שמבחינה אמיתית יש יותר מאמת אחת, ומאוד יכול להיות שכל השכלים כל הזמן משקפים את האמת, והסיבה שנדמה לאדם שלא כל השכלים משקפים את האמת, זה רק משום שהוא חושב שיש אמת אחת, וזה בשכל, וגם זה נכון, בגלל שהכל נכון באותה מידה. בכל מקרה, בשורה התחתונה, הנושא להתבוננות הוא פשוט. המנגנון השכלי, עד כמה אפשר באמצעותו להשיג את האמת? עד כמה באמת הוא כלי שבאמצעותו אפשר לגלות את האמת? כי אם הוא כל כך מדויק, איך זה שמגיעים למסקנות שונות? איך זה שאי אפשר באמצעותו לגלות את המחויב? אבל מצד שני, אולי יש יותר ממחויב אחד, אולי שתי אפשרויות נכונות באותו מידה, ושיהיה לכולם...